שלום וברכה. בשיעור היום נדבר על דבר ששייך לכל אחד ואחד, לכל אחת ואחת, שזה נקרא פרנסה. בן אדם, אם נשים לב, אפשר לומר שכמעט רוב היום הוא משקיע בפרנסה. אם הוא עובד 8 שעות, זה לא מסתכם ב-8 שעות, כי הוא הולך אחר כך לנוח כדי שיהיה לו כוח לפרנסה. הוא אוכל כדי שיהיה לו כוח לפרנסה. הוא חושב על הפרנסה, הוא עוסק בפרנסה, טלפונים אחרי הפרנסה. פרנסה זה בעצם, אם נחשוב, כמעט הציר המרכזי של הבן אדם שהוא חי. בואו נראה מה המקור שבן אדם צריך בכלל לעבוד ולהתפרנס. ובכן, המקור מובא בספר בראשית, לאחר שהאדם הראשון חטא. בעץ הדעת, בורא העולם אומר לאדם הראשון, בזיעת אפיך תאכל לחם. זאת אומרת, לא שתשב כמו שהיית הרגיל עד עכשיו, שבמדרש מובא שמלאכי השרת היו צולים לו בשר ומסננים לו יין, והכל היה בסדר, רגוע, יכול היה לשבת ללמוד תורה, אלא אתה מעכשיו תצטרך בזיעת אפיך תאכל לחם, ממש מתוך מאמצים, מתוך קשיים, מתוך זה. זאת אומרת, זה כללה שאדם הראשון התקלל בה. יש בני אדם שמחמירים בכללה. 8 שעות, 10 שעות, אחד אפילו עבד, 20 שעות. קשה מאוד. זאת אומרת, כל החיים שלהם בעצם הם כללה אחת ארוכה. יכול להיות שאולי הם רואים הצלחה בכללה, אבל זה כללה. הם צריכים לזכור, זה כללה. זה לא משהו שהוא הכי אידיאלי בעולם. כל בן אדם צריך לעשות את חובת ההשתדלות לפרנסה. חובת ההשתדלות זה צריך לעשות. כי התקללנו, כולנו, שהיינו כלולים בתוך אדם הראשון, שהוא אב של כל הברואים בעולם. אבל, וכאן צריך לדעת, בן אדם כשהוא עובד לפרנסתו, צריך לזכור דבר אחד, שמהשם הפרנסה, שלוש מפתחות יש בידיו של הקדוש ברוך. אחד מהם מפתח של גשמים ושל פרנסה. פרנסה שלך, הפרנסה שלך היא בידי בורא העולם. בן אדם יכול להגיד, כן, כן, אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין, עד שמגיע לרגע הניסיון. ואיזה רגע ניסיון זה? אם למשל בן אדם פתח חנות לידך בדיוק מאותם מוצרים שאתה מוכר, מה תעשה? לא תנסה לתבע אותו לבית משפט, למשטרה, לבית דין, להילחם בו? אם אתה מאמין שפרנסה משמיים, אז מה אכפת לך? ובאמת מסופר, היה מקולת בירושלים לפני כ-60 שנה, מקולת אחת ויחידה. כולם היו מגיעים, קונים שמה. הפדיון היה יפה מאוד, כי כולם קונים. יום אחד הגיע בן אדם ופתח ממול המקולת, ממש ממול, עוד מקולת, אותם מוצרים, אותם דברים. על היום הראשון של הפתיחה, בעל המקולת הישן נכנס לבעל המקולת החדש, שחיכה לקבלת פנים וחיכה אולי להתקבל מכות, אבל היה מוכן, הוא צריך פרנסה. ובעל המקולת הישן עם חיוך אמר לו, בוקר טוב לך, שלומך. אמר לו, תקשיב, פה יש לי כמה דפים של ספקים של סחורה שעושים מחירים טובים. כך, אתה חדש, אתה עוד לא בקיא במקצוע, כך, את הטלפונים תתקשר. נבהל, אמר לך, גם מה? עלינו אתה עם לצרנו, אתה באת להתקיף אותי או באת לטוב? אמר, למה להתקיף אותך, חס ושלום? אמר לו, מה זאת אומרת למה? לקחתי לך את הפרנסה. אני פתחתי חנות לידך עם אותם מוצרים. אמר לו, אז מה? פרנסה זה משמיים. מה אכפת לי שגם אתה תתפרנס? ולא רק זה. אם אתה רואה שיש לך הרבה לקוחות ואין לך פה מספיק, אתה יכול לבוא לקחת ממני למכור להם. אין לי שום בעיה. איזה גדלות הנפש. זה בן אדם שיודע שפרנסה היא רק משמיים. פרנסה היא מבורא העולם, ואם פרנסה היא מבורא העולם, אני עושה את חובת ההשתדלות, פותח חנות. מכאן והלאה, להילחם, לשבור, להתאמץ, להשתגע, לקלל, לחרף. לא, לא, זה בורא העולם לא מבקש ממני. ואני עושה מה שבורא העולם מבקש. בורא העולם אומר, יש תדלות, וזה התפך תוכל לכם, בסדר. אבל לא ללחם, לריב. זה לא פרנסה. זה כבר לא בגדר פרנסה. ובאמת, הרבה פעמים בן אדם, בשביל הפרנסה שלו, הוא מוכר את אשתו, ואת הילדים שלו, ואת המשפחה שלו, והכל. בלי שהוא ישים לב. הרי בשביל מי אתה עובד? אתה עובד בשביל מה? בשביל הילדים, בשביל האישה? כמה זמן אתה משקיע באישה ובילדים, וכמה זמן בפרנסה? כמה זמן אתה משקיע בשלום הבית? בחינוך הילדים. כמה זמן אתה משקיע ברוחניות שלך? בן אדם משקיע בפרנסה כדי לקנות לו בית. בית, כמה זמן אתה תחיה פה? 70 שנה?
80 שנה, 120 שנה, בסדר? אדם בונה לו בית שיחזיק 500 שנה, 1,000 שנה, לא משנה, בנית בית. אבל כמה אתה תצטרך שתעלה נשמתך למעלה, לאלפי שנים, לנצח. ואם הנשמה שלך תעלה לנצח, איך אתה תהיה ותגור שם? אין לך בית, אתה לא משקיע באותו קנה מידה. פה בשביל 80 שנה, 100 שנה, לא משנה כמה, 120 שנה גג, אתה משקיע את כל החיים. ובשביל משהו רוחני שם, בית רוחני, אתה לא משקיע אפילו שעה ביום. שעה מתוך 24 שעות. למשל, אני הייתי מגיע אליך להתארח. מביא לך חבילה של בונבוניירות, שוקולדים, 24 שוקולדים, טעימים כאלה, עם כל מיני דברים וקרמים למיניהם. אתה מגיש את זה לשולחן, ואני שואל אותך, אפשר אחד, שתיים מהשוקולדים מהבונבוניות? מה תגיד? בטח, מה, אתה הבאת, קח הכל. אני אומר לך, לא, אני לא רוצה הכל. רוצה אחד או שתיים. אני לוקח אחד, מברך שהכל, טועם, טעים מאוד, תודה רבה. בורא העולם נותן לנו 24 שעות ביממה, מבקש שעה, שעתיים, תקדיש בשביל רוחניות, תקדיש בשביל שיעור תורה. אין לנו זמן. מה אתה רוצה, שהוא ייקח לך את כל הבונבוניירה? שהוא ייקח לך את כל ה-24 שעות ולא ייתן לך אותן? בסדר, אתה עובד בשביל פרנסה. פרנסה זה חשוב. פרנסה צריך לעשות. אבל, וכאן מגיע האבל הגדול. בשביל פרנסה רוחנית מה אתה עושה? פרנסה חשוב, אבל צריך לעשות גם פרנסה רוחנית. יש הרבה דברים שהם מונעים את הפרנסה. בן אדם שכועס, מסלק ממנו את הפרנסה. בן אדם שמתנהג בפריצות, מסלק ממנו את הפרנסה. בן אדם שיותר מדי שטוף אחרי תאוות העולם הזה, מסלק ממנו את הפרנסה. בן אדם צריך לדעת, פרנסה זה בידיו של הקדוש ברוך הוא, וכל דבר ומעשה הכי קטן ישר בורא עולם קולט. תזכור, פרנסה זה חשוב, אבל יש דברים יותר חשובים. יש רוחניות, יש אישה, יש ילדים, יש משפחה. הרבה פעמים אנחנו רואים ושומעים נשים של, של אנשי עסקים שאומרים מה שווה לי כל הכסף, מה שווה לי כל הזהב. העבודה יותר חשובה ממני, אני מרגישה. הילדים לא רואים את האבות שלהם. היה סיפור מזעזע בארצות הברית. יהודי ביזנסמן גדול מאוד, יום אחד יושב במשרד שלו בבית, הבן שלו בן 4, דופק בדלת, ילד קטן. אבא, מה נשמע? אומר לו, תלך, תלך, אין לי זמן, עכשיו אני באמצע ביזנס. טוב, הילד גודל, גיל 5, כל הזמן הזה אין קשר בין הילד לאבא, אולי בשבת, אם הוא שומר שבת. גיל 5, גיל 6, גיל 7, גיל 8, הילד רואה שכמעט הוא מפסיד את אבא שלו. כל היום בעסקים, כל היום בטלפונים, כל היום בזה, כל היום. הוא החליט לעשות מעשה. הוא התקשר לאבא שלו, למשרד, מהטלפון של הבית. אבא, רציתי לקבוע איתך פגישה. אבא אמר לו, אין לי זמן בשבילך. אמר לו, אבא, אני מוכן לשלם. אני שמעתי מאמא שעולה לך שעה, אתה מרוויח $100 לשעה. יש לי $50, וביקשתי עוד $50 מאמא. אני מוכן לתת לך אותם, אבא, כדי שתשב איתי שעה. ילד בן 8 רוצה לקנות שעה ב-$100 של החסכונות שלו, מאבא שלו. איזה מצב של פרנסה זה? בשביל מי אתה עושה את הפרנסה? בשביל מי אתה משקיע את החיים שלך? לא בשביל הילדים, לא בשביל האישה. אז למה אין לך זמן בשבילהם ואתה הכל משקיע בכסף, בביזנס, בשטויות האלה? שהם באמת בסדר דברים חשובים, אבל לא בקנה מידה כזה כל כך גדול לעשות אותם אלוהים. לעשות אותם כל החיים. תשקיע בפרנסה כמה שצריך, אבל עם גבול מסוים. פרנסה. זה תירוץ לפעמים. בן אדם אין לו כוח ללמוד תורה, בן אדם אין לו כוח לאשתו, אין לו כוח לילדים, אומר אני הולך לפרנסה. שים לב, מה באמת צריך לפרנסה? מספרים על אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, שהוא גם היה עובד לפרנסתו בתור צורף. אבל הוא היה לו חשבון מדויק, כמה הוא צריך לכל שבוע,
כשהיה גומר את החשבון, פשוט אומר לצורף, סטופ, אני הולך ללמוד תורה, יושב, לומד בדבקות יומם ולילה, עד סוף השבוע, סוף השבוע, מגיע מחדש, עוד פעם עובד, בדיוק אותו סכום, כמה שהוא צריך להשבוע, גומר את הסכום הזה, והולך ללמוד תורה. יפה מאוד. הבעיה הייתה, שהגיע המלך של מרוקו, ואמר לצורף הזה, אני צריך תוך חודש תכשיטים למלכה ולנסיכה ולכל האלה, כי יש חתונה לבת שלי, יש לו כמה נשים, יש לו כמה בנות, הכל תכשיטים חדשים. ואם אתה תצליח לעשות את זה, אתה תקבל סכום גדול מאוד. אם לא, אני משליך אותך לגובה הריות. פעם היה כל מלך, היה לו גובה הריות, ששם היה משליך את המורדים שלו, חלקם היו משתעשעים עם הריות, לראות אותם, זה היה כאילו סמל של גבורה במיוחד במלכים הערבים. אותו צורף קיבל עליו את העבודה, הוא היה בעצם הבוס, המעסיק של האור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר. וביקש מרבי חיים בן עטר, אני מבקש ממך, החודש הזה צריך לעבוד כפול, כדי להספיק את כל התכשיטים של המלך. רבי חיים בן עטר אומר לו, תקשיב, אני גומר את העבודה, יש לי כסף לשבוע, אני הולך, לא מעניין אותי מלך לא מלך, התורה שלי הרבה יותר חשובה מהמלך. כמובן, אותו צורף לא הספיק. הגיע החודש, הגיע החתונה, והמלך ראה שהתכשיטים לא מוכנים, הוא כל כך כעס, אמר לה, משרתים שלא תפסו את הצורף הזה, תזרקו אותו לגובה הריות. אבל אז הצורף אמר להם, בקשה האחרונה יש לי לומר למלך איזה משפט. הוא מגיע למלך ואומר למלך, אני לא אשם בזה. היה לי משרת, קוראים לו רבי חיים בן עטר, יהודי, הוא אשם בזה. הוא לא עזר לי, הוא הלך באמצע, כמה שכסף שהבטחתי לו, עשיתי הכל כדי שיהיה. אמר המלך, הוא אשם? אז אותו נזרוק. הלכו לבית המדרש, הוציאו אותו מבית המדרש, רבי חיים בן עטר לקח איתו את הספר שלו, והורידו אותו לבור, לאריות שלא אכלו שלושה ימים ושלושה לילות. הם שומעים את הנהמות, הם מרגישים, מריחים ריח של בשר. מריחים, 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 יורד האור החיים הקדוש לתוך הבור, ואפשר לראות את הבור מבחוץ, יש סורגים, יש הכל, והאריות לא נוגעים בו. האריות לא נוגעים בו, רעבים! והוא יושב, פותח את הספר, ולומד לידם, ומנהנים בראשם, מעניינים בראשם, כאילו מקשיבים. הלכו, סיפרו למלך, יש פה איזה יהודי שהכניס אותו לבור, והאריות לא מתקרבים אליו. אמר המלך, אל תבלבלו שטויות, אין כזה דבר, האריות, תנו להם כמה דקות, הם יאכלו אותו עד העצם האחרון. חכים עוד כמה דקות, חצי שעה, שעה, שעתיים, האריות רעבים. והם ממשיכים לעשות ככה, והוא לומד תורה בדבקות. קראו למלך, המלך הגיע, כל כך נבהל, בחיים הוא לא ראה כזה דבר, הוציא את האור החיים הקדוש מתוך הבור של האריות, מתוך גובה האריות, ואמר לו, אין בעיה, יותר לא תצטרך לעבוד. לא תצטרך לעבוד. קח סכום כסף, תשב, תלמד, תעסוק בתורה. אתה איש קדוש. זה בן אדם שיכיר שהפרנסה היא רק אמצעי, לא מטרה. צריך קצת אוכל לילדים, למשפחה, לזה, עובדים, עושים, גומרים, הולכים ללמוד תורה. כמה אנשים יש היום את זה? ולא רק זה, הדבר אגב, הבעיה הגדולה ביותר, שגם כשהוא מגיע ללמוד תורה, יש לו פלאפון, יש לו הודעות, יש לו זה, הוא יוצא באמצע תפילת 18, באמצע קדיש, באמצע קדושה, בשביל מה, עוד ביזנס, לקבוע פגישה, להוריד את הפגישה, יש לו זמן, אין לו זמן. בורא העולם נותן לך 24 שעות ביממה. 24 בונבוניירות, הוא מבקש בונבוניירה אחת או שתיים, אתה עושה בעיות, וגם זה אתה מגיע עם כל המכשירים שלך, וכל ההודעות, וכל הזה, איך אתה יכול לשבת וללמוד ככה? פרנסה חשוב, אבל לא הכי חשוב. יש את בורא העולם שיותר חשוב. יש את התורה, יש את הרוחניות, יש את האישה, יש את הילדים. כמה אנשים משקיעים את כל החיים שלהם בשביל הפרנסה, ופתאום שמים לב, בגיל 60, בגיל 70, יכול להיות שהם נשואים, אבל הם באמת לא מרגישים נשואים. הוא יותר קשור לכסף מאשר לאשתו. יותר קשור לכסף מאשר לילדים שלו. מה יהיה? עד מתי? בואו כולנו נעשה פסק זמן של חושבים. פרנסה זה חשוב, אבל עד כמה? לדעת מה אנחנו באמת עושים בשביל הפרנסה, מה שצריך, ומה אנחנו סתם בזבזים את הזמן. וסתם יש לנו תאווה של כסף לחסוך עוד ועוד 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 כסף. סתם. פרנסה זה חשוב. אבל צריך לדעת עד כמה. יהיה רצון שבורא העולם ישלח לכל המשרד פרנסה בשפע וברווח ובהצלחה ללא מאמץ מרבי.
נעשה את ההשתדלות הקטנה שלנו, ובורא העולם ישלח לנו שפע, ברכה והצלחה, בכל מילד ימותיו, וזהו במה. השיעור הזה מוקדש להצלחת ירון ראובן בן דוריס, שכל משאלות ליבו יתקיימו לטובה ולברכה. פרנסה בשפע, הצלחה, ברכה, שכל הקמים עליו לרעה מהרה, יפר בורא העולם את עצתם, ויקלקל מחשבותם, וכל משאלות ליבו יתקיימו לטובה ולברכה. הוא ואשתו, וכל אשר לו, בעזרת השם יזכו לבנים שיחיו, וכל מילד ימותיו, אמן ואמן.